לא יכלתי לישון. ולא יכלתי להכין אוכל בתוך המטבח הזה. היה נוזל כמו חול, חול רגע נוזל לי בתוך האוכל, בתוך המיטה היה נוזל לי חול. לא הייתי יכולה לעשות כלום. ואז שפניתי אליהם, גם לא באו לסדר לי. הקירות היו גרועות, ובגלל שהיו נזילה לא רק מפה, דרך אגב, היה גם במקלחת נזילות. כל התקרה כמובן היה עבוד. סיפורם של כרמלה וימם, שהדירות בהם שוהים שופצו לאחרונה לאחר מסע המפרך, הוא סיפורם של אלפי קשישים שגרים בדירות לא ראויות למגורים בדיור הציבורי. קירות מתקלפים, נזילות, הזנחה ואף התעלמות מצד חברות הדיור הציבורי שנושאות באחריות לתחזוקת הדירות. תערוכת פורטרטים אל תשליחני ביקשה להעלות מודעות לנושא. הייתה חוויה להיכנס לבתים שלהם, לראות איך הם חיים באמת, בעיניים. תמיד זה עצוב מחדש לראות אנשים קשישים שחיים בצורה עם בתים מתפרקים. יש היום בסביבות 20,000 קשישים שממתינים בדיור ציבורי ולא מתגוררים בדיור ציבורי, אלא הם מתגוררים בדירות שכורות. בעצם המדינה נטשה אותם, אמרה להם, קחו איזשהו סיוע של כמה מאות שקלים, לכו תגורו, לכו תמצאו דירה בשוק החופשי. שזאת הבעיה הכי גדולה. דירות של משרד השיכון, זאת אומרת, בניינים שמשרד השיכון בנה ומתחזק בעיקר דרך חברת עמידר, אבל גם בזכיינות פרטית ועסקית. זה צד אחד. הצד השני זה משרד הקליטה, ששם אנחנו, הבעלות היא לחלוטין בעלות עסקית או פרטית. ההשלכה המרכזית של זה, זה סחבת בפתרון בעיות. אני לא ידעתי כבר מה לעשות, ישר צריכה ללכת לעמידר. הלכתי לעמידר, הוא לא נהנה בשאלה שלי. מה זה לא מעניין אותי אם נפל לך בלוק, זה לא עניין שלי בכלל. בגלל העובש, עקב העובש הזה, קיבלתי דלקת ריאות, פסתי בבית חולים חודשיים, מורזם ומורשם. ניצולי שואה שהמדינה מתאדרת ביום השואה ועושה תקסים ועושה זה, בואו תראו איך הם חיים, כאילו עזבו אותי מהתקסים שלכם, תעזרו להם באמת. עמידר כרגע לא מבצעת שיפוצים, מדי פעם היא מוציאה לתקשורת שהיא שיפצה פה, שיפצה שם, לא נעשה ניסיון משמעותי לעבור על הדירות האלה, למפות את הצרכים ולתקצב את זה בצורה מסודרת. ממשרד השיכון נמסר כי חברת עמידר החדשה רכשה מאז שנת 2015 מעל 2,440 דירות עבור מלאי הדיור הציבורי, ומשקיעה משאבים חסרי תקדים בשיפוץ הדיור הקיים. אבל השאלה היא איך צעדים אלה הקלו את תנאי הדיור מצוקת הקשישים. קשישים מתמודדים עם חיים מאוד קשים. מצד אחד, הם אסירי תודה על העובדה שיש להם בכלל קורת הגג, והם מרגישים אשמה ובושה לפנות עם בקשות נוספות. כשהם כבר עוזרים אומץ לפנות, הם זוכים או להתעלמות במקרה הטוב, או לזלזול במקרה הרע. יש נורקומן בבלוג שלי, 15 שנה הוא פגע בי. רצוף פגע בי. פיזית, ממש פיזית. בגלל הנורקומן, אני הלכתי לעמידר וביקשתי שאני רוצה לעבור לעפולה, והם לא רוצו לעבור אותי. זה 15 שנה אני רצה בשביל הדבר הזה ועוד לא. הכל עשיתי, וזה לא עזר לי בכלל. עכשיו, קודם כל הוא לא יודע לאן לפנות, איך לפנות, מה זכויותיו, מה לא זכויותיו. אבל אם היה מנגנון, יכול להיות שאפשר לשפר את המצב הרבה יותר. דווקא התוכנית של גלנט במובן הזה היא הייתה תוכנית חדשנית, כי היא באה ואמרה צריך 7,500 דירות דיור ציבורי כל שנה, צריך לעשות את זה לטווח של 10 שנים הקרובות, צריך לדאוג לזה שהדירות האלה יהיו דירות חדשות ודירות משופצות ומשוקמות והכל. בפועל מה שקרה זה שלא המצאו את התוכנית. בעוד דני מפורום דיור ציבורי טוען שאין תוכנית מובנית לדיור הציבורי, משרד הבינוי והשיכון מסר שהוא מוביל יחד עם הסוכנות היהודית בימים אלו את בנייתן של כ-2,650 יחידות דיור נוספות בבתי דיור ציבורי לגיל הזהב. מדובר בתוספת של למעלה מ-20% למלאי הדירות בבתי גיל הזהב. אנחנו באים בדרישה לשר השיכון הקודם, יואב גלנט, שהוא זה שיצר את התוכנית. לבוא וללחוץ על הממשלה החדשה, לכן לקדם את התוכנית הזאת. זו תוכנית שלו, הוא ממוקם מאוד גבוה בליכוד, יש לו אפשרות לקדם את זה. אנחנו לוחצים גם על חברי כנסת אחרים וחברי ממשלה אחרים.
לעבור את זה לבד, זה מאוד קשה לבן אדם, כמו שאני. אני חזקה מאוד, והתגברתי על כל המשימות האלה, אני. התגברתי על כל המשימות. אני כבר יודעת מה אני יכולה לעשות ומה אני לא יכולה לעשות. וזהו.